אנחנו ננסה קצת ללמוד את ההיסטוריה של חנוכה לפי הסידור. זה לא נכון, אבל אנחנו, אין לנו ברירה, אלא צריך פעם קצת לעשות סדר. היום אנחנו נשתדל קצת ללמוד את המגילת יוונית, מה שקוראים את המגילת אנטיוכוס. דווקא השם אנטיוכוס לא היה מתאים כאן, כיוון שזה שם רשעי מרכב. אמנם גם מגילת אסתר מתחילה עם באי בימי אחשוורוש, ושם שאלנו את הקושייה הזאת, למה צריך להזכיר שמו של רשע. אמרנו, כיוון שזה החזיר אותנו בתשובה. אולי פה גם כן אפשר להגיד ככה, שאנטיוכוס הזה, בגללו זכינו לכל הניסים של חנוכה, ולמעשה כל התורה שבעל פה קיבלה חיזוק גדול מאוד. אז בואו ננסה לראות את הצורה שלו, ואנחנו אולי נתקן כמה שאפשר לתקן את הטעויות כאן. יש כאן טעויות רבות. זה לא מדויק מבחינה היסטורית, אבל זה בסידור של אוצר התפילות. היה מנהג של יהודים, יהודי תימן במיוחד, היו קוראים את זה כל שבת חנוכה, וכמה מקומות קוראים את זה בשבת חנוכה. אני לא יודע אם היום, אבל פעם זה היה קוראים בשבת חנוכה. אז אנחנו נקרא את זה וננסה קצת לתקן מה שאפשר. ויהי בימי אנטיוכוס, זה על אותו משקל כבאי בימי אחשוורוש, מלך יוון, זה מלך סוריה, כן, זאת אומרת מלך, מלכות יוון אנחנו קוראים לזה, לא מלך יוון, כי יוון באמת לא היה תחת שלטונו. סוריה היוונית. סוריה היוונית. זאת אומרת, המלכות של אלכסנדר התפוררה לכמה מלכים. היה תלמי, היה מצרים יוונית, והיה סוריה יוונית. ועד היום מצרים נשאר שם. על העיר אלכסנדריה נשאר זכר לכל הסיפור הזה. יש עיר במצרים ששומר על השם. אנטיוכיה, זה היום כבר לא קוראים לאנטיוכיה, יש בטורקיה, סוריה, טורקיה, שם בגבול, יש עיר, הייתה עיר אנטיוכיה, בלשון אנטיוכוס. זה משהו כאן נזכיר. טוב, מלך גדול וחזק, והיה תקיף בממשלתו, וכל המלכים יישמעו לו. זה לא פשוט, זה גם לא נכון כל כך, כיוון שהיה מלחמה כל הזמן בין דרום לצפון. בין מצרים לבין סוריה. לפעמים הוא כבש את מצרים, לפעמים הפוך. היה כאן מלחמות כל הזמן על שטח של ארץ ישראל, למי זה שייך, לבין סוריה או למצרים. הוא כבש מדינות רבות, כן, מלכים חזקים, זה נכון, והחריב טירותם והיכליהם שר באש, ואנשיהם בבית הסורים אסר. ימי אלכסנדר המלך לא קם מלך כמוהו, בכל עבר הנהר. הוא בנה מדינה גדולה על חוף הים להיות לו לבית מלכות, ויקרא לה מדינת אנטיוכיה על שמו. יש, היה באמיר כזאת, אבל היום גם כן יש לזה עוד זכר, אנטיוכיה. יש עיר כזאת, כמו אלכסנדריה, יש אנטיוכיה, אבל לא יודע אם קוראים את זה היום בשם הזה. יודעים שזה אנטיוכיה, אבל זה כבר לא בשם הזה, יש לזה שם אחר היום. וגם בגריס, משנה הוא בנה מדינה אחרת לנגדה, ויקרא לה בגריס על שמו, וכן שמותם עד היום הזה. זה, אני בכלל לא יודע מה זה בגריס. בשנת 23 שנה למלכו, בשנת 213 שנה לבניין בית האלוקים, שם פניו לעלות לירושלים. החליט עליות לירושלים. ויען ויאמר לשריו, ולא ידעתם כי יש עם היהודים אשר בירושלים בינינו, ואלוקינו אינם מקריבים, ואתינו אינם עושים, ואתי המלך עוזים לעשות אותם. זה בדיוק לשון בסגנון שהמן דיבר לאחשוורוש. זה עתק די חזק ממגילת אסתר. וגם הם מייחלים ליום שברון המלכים והשלטונים, ואומרים מתי ימלוך עלינו מלכנו ונשלוט בים וישב כל העולם ונתן בידינו. זה כמו שיש, אתה מכיר את עלילת דם, בלאד לייבל, של 70 זקנים, פרוטוקול הזקנים. זקנים. זה, כן. בלייבל, כן. כן, שכאילו הזקנים, יש מיטינג של הזקנים של ישראל, איך לרבוש את העולם. כן. בטח. כן. זה כאילו אנחנו רוצים לרבוש את העולם. תמיד זה אחד עלילות הדם שאנחנו כאילו רוצים לרבוש את העולם. אין כבוד למלכות להניח אלה פני אדם, ממש כמו לשון אמר, זה עתק ממגילת אסתר הסגנון. אתה בואו ונעלה עליהם ונותן להם את הברית אשר קוראת להם שבת, ראש חודש ומילה. שבת זה קדושת הזמן, מילה זה קדושת הגוף, ראש חודש, השאלה מה זה ראש חודש. יש שתי פירושים. פירוש הפשוט ראש חודש זה הלוח.
וזה באמת, אנחנו רואים שהפריע להם מאוד הלוח העברי. אפילו עד סטלין, הרבה יהודי בגלל שהוא כתב בכתב יד לוח. וגם בגמרא בסנהדרין רואים שאכפת היה להם, שלא נקדש את הלבנה, את החודש, ויצא מסות בחבינאין, והיה הסימן, עכשיו אומרים קידוש לבנה, דוד מלך ישראל חי וקיים, למה אומרים את זה? אגב קידוש לבנה, כי זה היה עמוד, זה היה הקוד שעשינו, הסצחנו. זה סבור לעשות נגד הרומי. עשו את זה בסדר, במחתרת, וזה היה קוד להגיד שהצלחנו. דוד מלך ישראל חי וקיים. אז לכן אומרים את זה בקידוש לבנה היום. אתה ויתר הדבר בעיני שרה בעיני כל חילו. באותו שעה קם אנטיוכוס המלך וישלח את ניקנור משנהו בחיל גדול ועם רב ויבוא להר יהודה לירושלים. ויהרוג בה הרג רב ויבן במה בבית המקדש במקום ויבן במה בבית המקדש אני לא יודע, אני יודע שהם הקריבו על המזבח שלנו של אביב בית המקדש קורבנות. ומה שעשו במה בבית המקדש במקום אשר אמר אלוקי ישראל לעבדיו ונביאים שם משכן שכינתי לעולם. במקום ההוא שחטו את החזיר ויביאו את דמו לעזרת הקודש. ובהיות זה, כאשר שמע יוחנן בן מתתיה, פה גם יש איזה משהו לא בסדר. זה לא יוחנן, זה מתתיהו בן יוחנן. הוא כתוב יוחנן בן מתתיהו, זה... מתתיהו בן יוחנן. מי היה הכהן גדול? לא, אף אחד לא היה כהן גדול. רק זה לא היה כהן הגדול הבשמי, היו עושים את העבודה של הכהן הגדול לפעמים. אז לכן אנחנו לא יודעים בדיוק מי היה. כי לפי ספרי היסטוריה, הם לא מוזכרים שם ככהנים גדולים בכלל. רק הכוונה, הם היו עושים את העבודה של כהן הגדול, כמו סגן היה, וייט פרזידנט, כן? אז הם היו כהנים סגנים כאלה של כהן גדול. כי זה המעשה נעשה, כששמע יוחנן בן מתתיהו כהן גדול זה המעשה נעשה, מתמלא קצף וחמאה וזיו פניו השתנה. זה לקוח מדניאל שם, ויבאס בליבו מה שיוכל לעשות על זה. ואז יוחנן בן מתתיהו עשה לו חרב שתי זרתות אורכה וזרת אחת רוחבה. זה לא נראה לי. בכלל לא פרקטי. כזה חרב הרבה, זה לא נכנס בלב. הוא אומר, ככה שתיים כאלה ארוך ואחד רחב ככה. זה לא חרב, זה אולי בשביל לחתוך את הראש זה טוב, אבל לא בשביל לתקור. לתקור צריך דק יותר צר כשזה ייכנס. לתקור. לתקור, תסור. לתקור. תסור. תסור. זה לא, זה לא make sense. זה לא שווה, זה לא חרב, זה לא פרקטי. אני חושב שזה שכתב את זה לא חשב בדיוק אם זה מדויק או לא מדויק. לא חשוב, אבל לא טוב. כי להחביא את זה, to hide it, you don't can hide it, it's stick out. אומר ש-hide it in the clothes, in הבגדים שלו, כן? כן. Under his garment. וזה תחת בגדיו התופעה, אז hide in the clothes, too wide, too big. אתה עושים תמיד קטן בשביל to hide, you need very narrow. We're talking... He says why he hid it under the clothing. זה אי אפשר. כמו ב... גדעון. כמו בקדעון. לא גדעון, כן, כמו יש את זה, כן. את... איש עם יד... מה? זה היה קדעון? לא, רגע, זה... לא גירה, אהוד בגירה, אהוד בגירה זה היה, אהוד בגירה. אהוד בגירה היה, לא גירה, אהוד בגירה, אבל זה חרב שאפשר להחביא, זה לא חרב שאפשר להחביא. לכן אני לא יודע מה הוא כותב פה. זה לא נראה לי. טוב, ויבוא לירושלים ויעמוד בשער המלך ויקרא לשוערים. המלך לא היה שם בכלל. אני מיוחדה במתתיהו באתי לבוא לפני ניקנור. ואז באו השוערים והשומרים ואמרו לו, הכהן הגדול של היהודים עומד בפתח. והיה ניקנור ויאמר להם, בוא יבוא. אז יוחנן בא לפני ניקנור. והיה ניקנור ויאמר ליוחנן, אתה הוא אחד מן המורדים אשר מורדו במלך ואינם רוצים לשלום מלכותו.
ויען יוחנן לפני ניקנור ואומר, אדוני, אני ואתה באתי לפניך שאתה עושה, אני עכשיו באתי לעשות מה שאתה רוצה. ויען ניקנור ואומר ליוחנן, אם כרצוני אתה עושה, קח חזיר ושוכתב על הבמה ותלבש בגדי מלכות ותרכב על סוס המלך, אחד מהווה מלך תחיה. זה כמו, עוד פעם, הוא לקח איזו השראה מימן שם על סוס המלך, להרכיב אותו על סוס המלך. הרבה המלכתי, כאשר שמע יוחנן, השיבו דבר, אדוני, אני ירא מבני ישראל, פן ישמעו כי עשיתי כן, והסכלו לי באבנים, אתה יצא כל איש מלפניך, פן יביאו, אז ניקנור רוצים חונם כל איש. ועת ההיא נשא יוחנן במתתיהו עיניו לשמיים, ותיקן תפילתו לפני אלוקיו. ויאמר, אלוקיי ואלוקי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב, אל תתנני נא ביד הערל הזה, כי אם יהרגני, ילך וישתבר בדגון אל האב, ויאמר אלוהי נתנו בידי. ודגון זה היה איידול של פלישתי, וזה בכלל, אני לא יודע אם זה היה דגון של, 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 של אולי כן. פלישתים זה הרי גם כן באים מגריק. כי הם היו באים מאוניות, לכן האיידול שלהם היה פיש. דגון זה מלשון דג, איש. הם היו באים באוניות לכבוש את ה... גם הם היוון, זה יכול להיות. טוב. תעצור אותי איפה שצריך להסביר. Stop me when you want more clear. אז כאן הבנת? דג, כמו... דגון זה היה איידול של כמו דג. דגון, דגון זה מלשון דג. לא דגן. דגון. דגון is fish. Fish idol. זה בעברית או יוונית? אני לא יודע. זה אני כבר לא יודע. לפעמים אנחנו, זה בעברית קראנו למה שהם קוראים בשפה שלהם. דגון זה מלשון דג, fish. כן. באותו שעה פסה עליו שלוש פסיעות והתקע בחר בליבו, וישלך אותו חלל בזאת הקודש. הוא הרג אותו בית המקדש, כאילו, זאת המלך, כאילו ניקנור נמצא שם, זה לא, לא ככה היה. בית המקדש זה לא היה פלס שלו. כן. לפני אלוקי השמיים ענה יוחנן ואמר, אלוקיי, אל תשים לי, לא תשים לי חטא כי הרגתי בקודש, אתה כן תיתן את כל העמים אשר באו עמו לעצר ליהודה ירושלים. אז יצא יוחנן ומתתיהו ביום ההוא, אלחם בעמים וירוג במרגיו. מספר ההורגים אשר הרג ביום ההוא 72,000, אשר היו הורגים אלה לאלה. זה הרבה פעמים הקדוש עזר לנו שלא היינו צריכים ללחם, אלא היו נלחם אחד בשני. ושובו בנה עמוד על שמו, ויקרא לו מכבי, מכבי ממית החזקים. זה לא קיים אצלנו. מי כתב את המגיד? לא יודעים. אף אחד לא יודע. לכן אני אומר, אני לומד את זה, קורא את זה. ננסה לעשות קצת סדר כאן, כי שהוא עשה statue, memory statue for himself, זה לא היה ביהדות. וגם קורא לו מכבי ממית החזקים. במקור זה לא בכף, אלא בקוף, מכבי זה המר, פטיש, כמו מרטל בצרפתית, the king מרטל, was in French, very quality king, קראו לו מרטל, המר king, בצרפתית זה מרטל, אז כאן מכבי ממית החזקים. פטיש, כמו מכבי כאן בחף, אנחנו עשינו גירות, גיירנו את השם, we make this convert, from the change, from מכבי קוף, חף, למה? מי כמוך בעלים השם, כאילו, זה גיור שלנו, זה לא המקור. המקור היה עם קוף, מכבי פטיש, אבל שהוא שם על עצמו את המצבה זיכרון של הניצחון, זה, לא, זה פעם ראשונה ביחידה שאני מכיר בהיסטוריה שצדיק יעשה לעצמו דבר כזה. אין לנו דבר כזה. אצל הגויים מלא. כל מלך שרצה לפרסם את שמו עשה לעצמו מצבת זיכרון. המצבת זיכרון היחידה שכתוב בתנ"ך זה של אבשלום. כלומר אין לי בן, ואז הוא עשה מצבת זיכרון לעצמו. אבשלום, הוא לא היה מצדיקים.
ויהי כאשר שמע אנטיוכוס המלך כי נהרג ניקנור משלהו, צר לו מאוד, וישלח להביא לו את בגריס הרשע המטעה את עמו. ויען אנטיוכוס ויאמר לבגריס, הלא ידעת אם לא שמעת אשר עשו לי בני ישראל, הרגו חיילי ויבוזו מחנותי ושרי. אתה, על ממונכם אתם בוטחים ובתיכם לכם... אתה, על ממונכם אתם בוטחים ובתיכם לכם, בואו ונעלה עליהם. ונבטל מהם הברית אשר קראת להם אלוקיהם שבת ראש חודש ומילה. אז בגריס הרשע וכל מחנותיו באו לירושלים ויהרוג בהם הרג רב ויגזור בהם גזירה גמורה על שבת ראש חודש ומילה. ויות זה כאשר הידו המלך נחפה, אז מצאו איש אשר מת בנו ויביאו האיש ואשתו ויתלו אותם כנגד הילד. וגם אישה אשר ילדה בן אחרי מות בעלה לשמונה ימים וטל על חומת ירושלים ובנה מאוד בידה. וטל אותו מר, לך אומרים בגריס הרשע, אתם חושבים לבטל מאיתנו הברית אשר קראתי ממנו ברית אבותינו, לא נבטל ממנו שבת ראש חודש מילה, ובנינו לא יוסר. ותפל בנה לארץ ליפול אחריהם אותו, היא קפצה מהחומה יחד עם הבן שלה, שניהם כאחד. וחשמונאים כתוב שזרקו אותם, לא שהיא קפצה לבד. אלא תפסו אותם, את האישה שעשתה ברית לבן שלה, וזרקו אותה עם הבן מהחומה. הרגו אותה, רצחו אותה בצורה אכזרית. מי הרגו מי? היוונים, היוונים והמתייוונים ביחד. וימותו שניהם כאחד, ורבים בני ישראל אשר היו עושים כן בימים ההם, ולא שינו בו את אבותם. בזמן ההוא אמרו לבני ישראל אלה אלה, בואו ונלך נשבות במערה, זה סיפור כן ידוע, ונחלל יום השבת, וילשינו אותם לפני בגריס. אז בגריס הרשע שלח אנשים חלוצים, ויבואו וישבו על פי המערה, ויאמרו עליהם, יהודים, צאו אלינו, יאכלו מלחמנו, שתו מימינו, מעשינו תהיו עושים. וינו בני ישראל ואמרו אלה לאלה, זוכרים אנחנו אשר ציוונו השם על הר סיני, ששת ימים טוב ועשית כל מלאכתך ומשווי תשבות, אתה טוב לנו אשר נמות במערה, אשר נחלל את יום השבת. ויהיו על זה כאשר לא יצאו אליהם היהודים, ויביאו עצים, וישרפו על פי המערה, וימותו כאלף איש אישה. לא היה חמצן, שרפו שם העצים. שיקח את כל האוקסיגן ומתו. אחרי כן יצאו חמישה בני מתתיה, יוחנן, כבר יש כאן סתירה, אתה רואה? פה הוא כותב יוחנן, פתאום הוא כותב מתתיהו. יצאו בני מתתיהו חמישה. לכן אני אמרתי לך, זה אי אפשר לסמוך על זה בכלל לא. זה, הוא אסף מההיסטוריה, איך שהוא הבין את ההיסטוריה, ולכן זה לא מוסמך, זה לא משהו שהעתיק את זה ממשהו מקורי אמיתי. זה מישהו שכתב לפי איך שהוא הבין, ולכן יש כאן הרבה דברים לא מדויקים. כן. אחרי הן יצאו חמישה בני מתתיהו, יוחנן וארבעה אחיו, וילכו בעמים. אז וילחמו בעמים ויהרגו בהם הרג רב ויגרשו מאיי הים כי בטחו באלוקי השמיים. אז בגריס הרשע נכנס בספינה אחת וינס אל אנטיוכוס המלך ועמו אנשים פליטי חרב. וים בגריס ויאמר לאנטיוכוס המלך, אתה המלך שמת ציווי לבטל מן היהודים שבת ראש חודש ומילה, מרמה גדולה אומרת בתוכה. אשר אם ילכו כל העמים והאומות והשונות לא יאכלו לחמישה בני מתתיהו, מאריות הם חזקים, מנשרים הם קלים, ומדובים הם ממהרים. אתה, המלך, עצתי תיטב עליך, ולא תילחם באנשים מעט, כי אם תילחם בהם, ותבוש בנבם. לא תלך קצת צבא, תיקח צבא גדול. לכן כתוב ושלח ספרים בכל מדינות מלכותיך, ויבואו סיירי החיילות, ולא ישאר בהם אחד, גם פילים מלובשים שריונים יהיו עמהם. ויטב הדבר בעיני אנטיוכוס המלך, וישלח ספרים לכל מדינות מלכותו, ויבואו שרי כל העמים והממלכות, וגם פילים מלובשים שריונים בהם באו. שנית בא בגריס הרשע, ויבוא לירושלים, בקע החומה, וינתק המבוא, וישבר במקדש 13 פרצות. חז"ל אומרים ש-13 פרצות עשו, לכן היה צריך להשתחוות ב-13 מקומות משנכנס. וגם מן האבנים שיבר עד אשר היו כעפר, ויחשב בליבו ויאמר, הפעם לא יאכלו לי קרב חידי ועוז ידי, ואלוקי השמיים לא חשב כך. וכשמוע חמישה בני מתתיהו,
קמו ויבואו למצפה גלעד, אשר שם היה פליטה לבית ישראל בימי שמואל הנביא, שם התפללו גם בזמן שמואל הנביא. צום גזרו וישבו על האפר לבקש רחמים לפני אלוקי השמיים. אז נפלה בליבם עצה טובה, יהודה הבכור, שמעון השני, השלישי, יוחנן אברי, יונתן חמישי אלעזר, ויברך אותם אביהם, וכה אמר, יהודה בני, אדמה אותך ליהודה בן יעקב, אשר היה נמשל לאריה, שמעון בני, אדמה אותך לשמעון בן יעקב, אשר הרג יושבי שכם, יוחנן, אדמה אותך לאבנר בן נר, שר צבא ישראל, יונתן בני. אדמה אותך ליונתן בן שאול אשר הרי גם פלישתים. זה נכון שהם יונתן כשהיה מושל בתקופה קצרה עד שהרגו אותו, הוא התיישב באמת במקום של יונתן בן שאול במחמס, כנראה רצה לקשר את עצמו עם יונתן של הבן של שאול. אלעזר בני, אדמה אותך לפנחס בן אלעזר שכנה ללקה וציל בני ישראל. על זה יצאו חמישה בני מתידיה ביום ההוא וילחמו בעמים ויהרגו בהם מרגרה ויהרג מהם יהודה. באותו שעה כאשר בני מתידיה וכנהרג יהודה שבו אל אביהם. אנחנו יודעים שמתידיה עומד הרבה קודם. ויאמר להם, למה שבתם? ויאמרו בהם, על אשר נהרג אחינו אשר היה חשוב ככולנו. ויען מתתיהו ואומר להם, אני אצא עמכם, ולכם בעמים פן יעבדו בני בית ישראל ואתם דיברתם על אחיכם. כשנראה יהודה, אז מתתיהו הלך להחליט את מקומו. ככה לפי הגרי, ויצא מתתיהו ביום ההוא ולכם עם בניו וילחמו בעמים. ולוקח השמיים נותן כל גיבורי עמים בידם ויעמדו בהם הרג רב, כל אחוז וחרב, כל משריך קשת, שרי החיל והסגנים לא נותר בהם שריד, וינוסו שאר העמים למדינות הים. אלעזר היה מתעסק להמית הפילים והתבא בפרש הפילי. זה גם כן, אני לא חושב שאפשר למות באקסטרם של הפילים, זה לא כל כך הרבה. אנחנו יודעים שהוא דקר אותו את החרב מתחת הפיל והפיל נפל עליו והרג אותו. הוא דקר את הפיל, הוא נכנס תחת לפיל, כן? ודקר את הפיל ואז הפיל מת ונפל עליו. אבל זה לא כתוב, פה כתוב, זה אקסטרם, בצורה של הפילים, זה לא נראה לי שזה נכון, שאפשר לטבוע, זה לא יכול להרוג בן אדם, זה לא כל כך הרבה שירוג בן אדם. כך הוא אומר, שהטבע בפרש הפילים. אתה רואה מה שכותב, הוא כותב ש-you think in this... הפילים? הטבע בפרש הפילים. וכאשר שבו ביקשו בין החיים ובין המתים ולא מצאו, הלכו לחפש אותו, לא מצאו אותו, מצאו אותו אחר כך בתוך הפרש של הפילים. אני לא חושב שזה כל כך הרבה שאפשר לתבוע שם, לא יודע, זה נראה לי מאוד גוזר. המסורת בידינו שהפיל נפל עליו והרג אותו. וישמחו בני ישראל כי ניתנו בידיהם שונאיהם, מהם שרפו באש, מהם דקו בחרב, מהם תלו על העץ. ובגיס הרשע מטה את עמו, שרפו אותו בית ישראל באש. ואז אנטיוכוס המלך, כאשר שמע שנהרגו בגיס הרשע וכל שרי החיל אשר עמו, נכנס בספינה וינס למדינת הים, והיא כל מקום אשר בא שמה, מורדים בו וקוראים אותו הבוריח. ואחר כן באו בני חשמונאי לבית המקדש, ויבנו השערים הנשברים, ויסגרו הפרצות, ויתארו את העזרה מן ההרוגים ומן הטומאות. ויבקשו שמן זית זך להדליק על נורה ולא מצאו כי עם צלוחית אחת אשר הייתה חתומה בטומאת כהן הגדול. הוא מכניס את הנס השמן כן. לא רק נס המלחמה, זה מהמקומות הנדירים שמכניסים גם את נס השמן יחד עם הנמרת. ולא מצאו כי עם צלוחית אחת אשר הייתה חתומה בטומאת כהן הגדול, וידעו כי תורה הייתה תורה ובה היה שיעור הדלקה יום אחד. ואלוקי השמיים אשר שיכן שמו שם נתן ברכה והדליקו ממנה שמונה ימים, זה הנס השמן. על כן קיימו בני חשמונאי קיום וחזקו עשיו, זאת אומרת לדר, בני ישראל עם האם כאחד לעשות שמונה ימים האלה ימי משתה ושמחה. אנחנו לא נוהגים ככה, זה סעודת רשות תקרא, ופה כתוב משתה ושמחה, כי ימי מועדים הכתובים בתורה להדליק בהם נרות, להודיע אשר עשה להם אלוקי השמיים ניצחים. אף עוד מי שמביא את הנס, מה הוא כותב? אף הפה שהוא כבר מזכיר את הנס של השמן. What is the reason? Because of victory. הנרות כך כותב. הנרות זה בשביל הניצוחים, בשביל הוויקטורים.
ובהם אין לכספות, לא לגזור צום תענית, ולהתיע שם קובל עליו לפני זה והתפלל לפני אלוקיו. אך, חשמונאי הבניו, לכם לא גזרו בהם לבטל עבודת מלאכה. ומן היית היא לא ישב למלכות יוון. זה לא פשוט, לא ביטלו את מלכות יוון, רק בסוריה. ויקבלו המלכות מחשמונאי בניהם. והעתי את חרבן הבית 206 שנים, מלכי בני ישראל כיום, מהיום ארו בכל גלותם, שומרים הימים האלה קוראים להם ימי משתה ושמחה. ויהפוך מה שכתוב אצלנו. משתה ושמחה. אנחנו אמרנו שזה רק עניין רוחני. הלל ובודיה, לא משתה ושמחה בכלל. טוב, אנחנו הזכרנו שיש כאלה שפסקים שצריך גם משתה ושמחה, ויש כאלה שצריך גם משתה ושמחה. מחמישה ועשרים לחודש כסתר שמונה ימים ומהיית היא עד עולם לא יסור מהם אשר היו בבית מקדשם הכהנים והלווים החרבים אשר קיימו עליהם בניהם עד עולם. בימים האלה יש כאלה שעושים בזה, בימים האלה קיימו וקיבלו עליהם ובניהם ובניהם עד עולם הכהנים והלווים החרבים אשר בית המקדש, ולא יסור מעולם עד עולם. זה לא ילך הקל אשר עשה עמהם נס ופלא, הוא יעשה עמנו ניסים ונפלאות, ויקיים בנו מקרא שכתוב, כמאיץ אתך מארץ מצרים, הראנו נפלאות, אמן. זו המגילה. אז בערך יש כאן את הסיפור. הסיפור זה סידור הוצאות תפילות. יש מעט מאוד סידורים שזה מובא, כי זה לא מדויק. אנחנו אמרנו זה לא מדויק, אבל פחות או יותר זה נותן לנו תמונה. מי שקורא את זה, אז הוא מקבל קצת מושג בערך מה זה חנוכה. לכן קוראים את זה בשבת חנוכה. לא, אנחנו אולי קצת... אני רוצה כאן כמה דברים לדבר בעל פה. השלמת התורה היה בפורים ובחנוכה. גמרא אומרת שבמתן תורה היה צריך להכריח אותנו לקבל את התורה. To force us, להכריח אותנו. כפה עלינו הר כגיגית, דהמנט, כן? כפה עלינו, פוס ויזרון, כפה עלינו כגיגי. הגמרא אומרת, לא, שזה נשאר, לא נשאר לעולם, בפורים קיבלנו את זה מחדש.